שלום חברים, היום יום ראשון, 7/12. קניתי אקדח מים בלחץ של מקיטה. עוד לא הספקתי לקנות את המטען ואת הבטריות, כי אני מחכה פה לאיזושהי, איך קוראים לזה? שהחנות עושה מבצעים. לקראת חנוכה יעשו פה מבצעים, ובעזרת השם אני אקנה. בינתיים בואו נראה מה אנחנו מקבלים פה עם המכונה הזאת. קודם כל זה ארגן טולס, חברה יבואן הרשמי. עכשיו בואו נראה מה יש לנו בקופסה. נפתח את זה. רגע, נפתח את הדבר הזה. הנה אני פה. בואו נראה מה יש לנו פה בקופסה. טוב, מה יש לנו פה בקופסה? בקופסה יש לנו את דפי הסבר באנגלית בכל השפות. יש לנו פה למעלה את המכשיר עצמו. זה המכשיר. כאן כניסה של המים, זה יכול להתפרק, תשמרו על זה שלא ילך לכם לאיבוד. ופה יש לנו את הכניסה של הבטריה, זה אם זה אטום למים, שלא ייכנס מים, שלא יהרוס את הבטריה, זה אטום למים. ופה נכנס כל החלקים, בואו נראה, כל החלקים. יש לנו צינור, נראה לי אם אני לא טועה 5 או 6 מטר. פה יש לו את הסנן שלו, שלא ייכנסו לכלוכים. וזה מתחבר לפה בקליק. כמו כל צינור בית, מתחבר בקליק, לוחצים, כשרוצים לוחצים את זה אחורה, זה יוצא. יש לנו פה את הפייה. יש לנו פה 1, 2, 3, 4, 5 אפשרויות. וזה נכנס לכאן, יש פה מגרת כזאת, אם אתם רואים. זה נכנס במגרת. הופ, עם סיבוב, וזה מוכן לפעולה. סיבוב, וזה בחוץ, ויש לנו גם כן מעריך, אם אנחנו רוצים ליותר ארוך, אנחנו שמים את זה, ואת הראש אנחנו מכניסים כאן. אוקיי? בעזרת השם שאני אקנה את הבטריות, אני גם אעשה סרטון גם איך זה עובד. יש לנו פה גם שני מצבים, מצב זרם חלש יותר ומצב זרם חזק יותר, זה עד 24 בר. תודה רבה שצפיתם.